תראי, קודם כל, מאוד מאוד קשה לי. מאוד, אני רואה. אני מרגישה באופן אישי שבורא עולם דיבר איתי. איתי באופן אישי, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי. אני באמת בתוך חשבון נפש עצום עם עצמי, כי מבחינתי זה... אני רוצה ככה קצת לחזק את עם ישראל. אז ידוע שרבי שמעון היה 13 שנה במערה, והגמרא בירושלמי אומרת שאחרי 13 שנה שרבי שמעון בר יוחאי נמצא במערה, אומר רבי שמעון, יוצא החוצה ואומר, אצא ואראה איזה קול יש בעולם. הוא יוצא החוצה והוא רואה צייד שמנסה לצוד ציפורים. רבי שמעון בר יוחאי שומע קול משמיים, כשהוא רואה את הציפור, שומע קול, שחרור, שחרור, הוא רואה את הציפור משתחררת. הוא שומע את הקול, הריגה, הציפור נלכדת. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם ציפור, ציפור לא יכולה להילכד, אלא רק בגזרת שמיים, קל וחומר בן אדם. יש פה שני מסרים, וכך הוא יוצא מהמערה בעצם, ורואה שהעולם שלב, כך אומרת הגמרא. בעצם אנחנו למדים מכאן שני רעיונות נפלאים. הרעיון הראשון הוא שהכל מדויק מלמעלה. אין דבר שלא מדויק. בדיוק באותה שעה, באותו רגע, שני הילדים מהמשפחה הזו, שני הילדים מהמשפחה הזו, הילד מהבית הזה, השכן שלי מקומה 5, הבן שלהם בן 19, הכל מדויק משמיים. זאת אומרת, לא היה אדם, זה יצא בדיוק דקה לפני, או יצא 5, או בדיוק משמיים, לא נסע. הכל דבר ראשון לזכור מדויק משמיים. הכל מלמעלה מדויק בדקדוק. הדבר השני שהמדרש הזה מלמד אותנו בעצם, שרבי שמעון אומר, אצא ואראה איזה קול יש בעולם. רגע, אצא ואראה איזה קול? אצא ואשמע איזה קול? לא אראה איזה קול. אומר רבי שמעון, תקשיבו, יהודים יקרים, בנים, אתם יכולים לראות קולות. איך אפשר לראות קולות? קיבלתם את זה בכוח עצום, מתי? במעמד הר סיני. וכל ישראל רואים את הקולות. אנחנו יכולים לראות קולות. מה זה לראות קולות? לראות קולות הכוונה שבמעשה גשמי, מקרה גשמי שקורה, אנחנו יכולים לשמוע את הקול הפנימי, משהו שמסתתר שם, שמדבר אליי. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני ומה שקרה עכשיו, ממני אני? מה בורא עולם רוצה ממני? בואו נשמע איזה קול מדבר אליי עכשיו, ומה שקרה לי, ומה שראיתי. ורב שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש פרשת אמור שקראנו בשבת, על המילים וספרתם לכם ממחרת השבת, אומר רבי שמעון, וספרתם לכם, לכם לעצמכם. והוא אומר כמו אישה שסופרת שבעה נקיים וספרה לה. אומר רבי שמעון, לה לעצמה, לתאר את עצמה. כך וספרתם לכם, לכם לעצמכם, לתאר את עצמכם. כל אחד לתאר את עצמו. אומר רבי שמעון, מה אתם חושבים? ספירת העומר זה משהו, ספירת העומר זה כל אחד והסיפור שלו. מה הסיפור שלך? מה הסיפור שלי? מה אני קשורה לסיפור הזה? אני קשורה לסיפור הזה. אם אני ככה הזדעזעתי, אם הקדוש ברוך הוא ככה ניער אותי, אם אני ככה חיכיתי וככה קרה לי, ככה קרה לעם ישראל, עם שלי, מה הקדוש ברוך הוא, מה אומר לי, בורא עולם? ואני חושבת שצריכים לראות את הקולות. ואני חושבת שמי שהיה שם, וגם מי שלא היה שם, וראה, יש כאן קול שקורא לכל אחד ואחד מאיתנו ברמה האישית שלו. מה שאני ראיתי, ראיתי כמה דברים שהעירו לי את העיניים. הדבר הראשון שאני ראיתי, כמובן, כל גדולי ישראל דיברו על זה, זה אחדות. אחדות, לא לדחוף. אני בדרך לשם, אני בדרך להגיע לכאן. בדרך דחפת מישהו. אפשר לא בכוונה. ריסקת מישהו, זה פוצע, אפשר להרוג אותו, לחנוק אותו. כמה צריך להיזהר בכבוד של השני. איך רבי שמעון מדבר, צריך לפתוח זוהר ולראות איך הוא פונה לתלמידים שלו. חברים, אהובים, בניי, איזה מילים יפות. בואו נלמד לדבר יפה. אני מחזקת את עצמי עם הילדים שלי. ריבונו של עולם, כמה אני אומרת לילדה, תשתפי כלים, תתלי כביסה רגת. אולי קצת אהובתי, אולי קצת ביתי, אולי קצת נכניס למילים שלנו קצת אהבה. בואו נדבר באהבה לילדים שלנו, בואו נדבר באהבה לעם ישראל. יש לי 10 ילדים, ואני כל היום מחבסת, מגייצת, מבשלת, מנקה ורצה. לא קשה לי. מה שקשה לי זה רק דבר אחד. קשה לי כשהם רבים. כשהם רבים, אפרת, אני נשברת. אני לא יכולה. וככה בורא עולם. כשאנחנו רבים, הקדוש ברוך הוא לא יכול. למה לריב? עכשיו כל אחד שומע את זה, אומר, בטח, בממשלה, די, אתם, בבית שלכם. דיברה איתי אימא לא מזמן, אמרה לי, חגית שירה, שתי בנות שלי, לא מדברות אחת עם השנייה, אחיות, כבר 10 שנים. איפה היה דבר כזה בעולם? אחות לא תדבר עם אחות. אח לא ידבר עם אחות. השכנה, אומר הרבול, בימי השכנה שלך, את צריכה להסתדר איתה, לסבול אותה, כמו סבל.
אנחנו חייבים להכניס אהבה, ואני רוצה עכשיו טלפונים להידברות, אני רוצה טלפונים עכשיו של קבלות, של אהבת ישראל גדולה. אחותך, לא מדברת איתה? עכשיו תרימי לטלפון. אתם יודעות שמשה רבנו הצליח לרפא את אחותו בכמה מילים? 5 מילים. למה? למה משה רבנו הצליח לרפא את אחותו כשהוא אמר, אל נא רפא נא לה? כי כמה שנים לפני כן, כשהוא הכניס את היד, היד שלו הייתה צרעת, הוא הרגיש מה זה צרעת. אז כשאחותו הייתה עם צרעת, הוא הרגיש את הכאב שלה. כי אח יכול להרגיש את אחותו. מה זה תפילה של אחות על אחות? מה זה אהבה של אח לאח? עכשיו עושים שלום. עכשיו, לא מחכים לממשלה שתעשה שלום. אנחנו נעשה שלום בבית שלנו. אני עם בעלי, אני עם הילדים שלי, אני עם השכנה שלי. בואו נמחל ונסלח, ובאמת עכשיו טלפונים. אני רוצה טלפונים עכשיו. אני יודעת שקשה לפעמים. והיא עשתה לי והיא אמרה לי, החיים האלה נגמרים בשנייה אחת. החיים האלה בשנייה אחת נגמרים. אנחנו ראינו איך ברגע אחד, רגע אחד הכל יכול להיגמר. אנחנו כאלה שברירים. הכל יכול בשנייה אחת. אז בואו עכשיו נרים טלפון של אהבה. זה מה שרבי שמעון רוצה. רבי שמעון כולו אהבה. אנא בחביבות עתליה, אני רוצה. אצלנו הכל תלוי באהבה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, רק באהבה נביא גאולה. בואו נעשה שלום. בואו עכשיו נרים טלפון ונוותר לשכן, לשכנה. נבליג, נמחל, נקבל על עצמנו קבלות טובות. אם זה בזה, אם זה... אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו שמאוד חשוב לי. בואו נקבל על עצמנו, עזרת השם, בנות ישראל היקרות. אני לא אגיד למה ראיתי את זה. אני לא אגיד, אני לא אכנס לזה, אבל אני אגיד לכם. קחו על עצמכם בעזרת השם, קיץ עכשיו. קצת יותר צניעות בעזרת השם. בואו בעזרת השם, יש חוף נפרד, יש חוף מעורב, יש בריכה נשים, יש... בואו שימו לב לשלטים. פה נשים, פה גברים, אישה יקרה. קבלי על עצמך עכשיו, תרימי טלפון, תגידי, הקיץ הזה... אני לא הולכת לחוף מעורב. הקיץ הזה אני לא הולכת לברכה מעורבת. השמש היא אותה שמש. את תהני יותר, יהיה לך שמח יותר. תאמיני לי, את תשתחררי יותר. בואו נקבל על עצמנו את הקבלה הזאת. כי חס ושלום, כשיש תערובת, זה גורם דבר נורא בעם ישראל. אז בואו נקבל, נשמח את רבי שמעון. נשמח את בורא עולם עכשיו. נרים טלפון ונגיד, אני, בעזרת השם, הקיץ הזה שומרת על הצניעות שלי. אני לא הולכת לחוף מעורב, אני לא הולכת לבריכה מעורבת, וחתן וכלה יקרים. בוא נראה מי יהיו החתן והכלה האלה שירימו את הכפפה היום ויגידו, אנחנו עוד שנייה מתחתנים, חתונה שלנו בעזרת השם תהיה בהפרדה. תעשו חתונה בהפרדה. מה קרה? זה יפה. הגברים יהיו פה, אנשים יהיו כאן, חתן וכלה. איך התבטלו לנו החתונות כל השנה? לא היו חתונות כל השנה. והנה, הייתה לנו חתונה השנה בלג בעומר והיא... נצרה לנו החתונה. זו החתונה של השנה. בואו, תגידו ריבונו של עולם, אני עושה חתונה בהפרדה. חתן הוא כמו מלך, כלה היא כמו מלכה. חתן ביום החתונה שלו נמחלים לו כל האבונות שלו. כלה היא שכינה, בזמן החופה יורדת שכינה. בואו, אל תסלקו אותה. תגידו, אנחנו מרימים את הכפפה, יגידו לכם החברים, השתגעתם? חתונה בהפרדה? תגידו להם, אנחנו מסמכים את בורא עולם, ואני מבטיחה לכם שאתם תזכו לילדים טובים, לפרנסה טובה, אתם תזכו לשמחה אמיתית כל החיים שלכם, על הלילה הזה, בעזרת השם.